אנחנו עוברים עכשיו לטעום סדרה של יינות אדומים של דלטון. סדרת דלטון זו הסדרה הראשונה שהיא סדרה זנית. למרות שיכולים להיות שם יינות שהם מורכבים מיותר מזן אחד, אבל הרמת העיקרון שיש כאן זן דומיננטי, סדרה זנית, שמבטאת אופי של זן ענבים מסוים, מבית הגידול שלנו. היין הראשון פה זה הזינפנדל. זינפנדל זה זן במקור קרואטי-איטלקי, שהגיע לקליפורניה בתחילת המאה ה-19, ותפס פופולריות בעולם, הוא גם נקרא בשם נרדף שלו פרימיטיבו. אנחנו מגדלים אותו כבר 16 שנה בכרם ספסופה, שזה על מרגלות הר מירון, ובטעימה עיוורת יכול להיות שלא תחשוב שזה יין של 15% אלכוהול. אבל זינפנדל יש לו אופי מאוד מיוחד, מאוד מאתגר לגדל אותו מבחינת הקורמות. הוא יכול להיות לך אשכול שבצד אחד שלו יש לך צימוקים, בצד התחתון שלו יש לך גרגרים ירוקים, ובצד העליון יש לך גרגרים בהבשלה מושלמת. היתרון של הזן הזה, שאומנם הוא בשל מאוד ויש לו אופי מאוד מפולפל ועם הרבה תבלינים והוא מאוד ארומטי, יש לו גם חומצה מאוד גבוהה. החומצה שלו היא טבעית, אנחנו כמעט לא צריכים להתעסק עם הענבים שהם מגיעים ליקר. יין השני שלנו שאנחנו ניתן פה ונציג לפניכם הוא הפטיט סירה 2013, מגיע מכרם מושב קדרון. יין מאוד מרוכז, המון המון צבע, יין נהדר, במיוחד לאנשים שאוהבים יינות שהם ככה יותר קטיפתיים ועם חומצה יותר נמוכה. נהדר עם אוכל וסטייקים, כיף מאוד לשתות אותו, וגם חושב שיש לו איזשהו איכות מאוד נדירה, במיוחד שהוא מגיע מאזור חם יותר. הציעו לנו את הכרם, הענבים היו מעניינים, חשבנו בואו נאתגר את עצמנו. דלטון ברובו היה ענבים קנויים מחקלאים. עד לפני כמה שנים עשינו איזושהי מהפכה בתפיסה של היקב, שהוא עובד היום ברובו עם חלקות ששייכות בבעלות וניהול אישי של היקב. יש כמה חלקות מאוד מיוחדות שאנחנו מעוניינים באיכות של הענבים שם, באיכות שלהם, וגם יש לנו איזשהו הווי טוב עם הקורמים שם. אז לכן יש לנו כמה כאלה שאנחנו עדיין עובדים איתם, אבל זה אחד מהם, מנוהל ידי קורם שמאוד כיף לעבוד איתו. אלמה זה סדרת הבלנדים שלנו. אלמה מורכב משלושה זנים במקרה הזה, שירז, מובד וגרנש. זה יין בסגנון ים תיכוני. יין מאוד מפולפל, מאוד נעים לשתייה, יש לו המון מורכבות והוא מתפתח ככל שעובר הזמן. הוא מורכב מרובו מכרם שירז ומובדרה שהם מגיעים מאזור תל פארס. זה עוד יין מסדרת אלמה. אנחנו בסלנג של היקב קוראים לו אלמה BDX, אבל זה בעצם בסגנון יין בסגנון קלרט, כאילו בורדו, יין בורדולזי. הוא יין מאוד כיפי, ברובו הוא קברנה סוביניון מרלו, בערך 55% 30% מרלו וקברנה פרנק. יין גלילי. היין הבא זה סוביניון רזרב 2012 של דלטון, זה הוצאה האחרונה פה. אז קברנה סוביניון מגיע מהחלקות המובחרות שלנו, מהגליל העליון, זה כרם אלקוש, הכרמים שלנו באבן מנחם. אנחנו בוחרים את החלקות הכי הכי טובות שלנו והכי מעניינות, והם יקבלו טיפול קצת שונה בתהליך ייצור היין, יש שם קצת טיפול יותר קפדני בקבלת הענבים, ישון היין, נבחר חביות עץ אלון צרפתי מובחרות, נעשה איזשהו בלנד, והיין יעבור לישון נוסף שיסתכם בסביבות ה-15 חודש. יין מאוד מרוכז, הרבה פירות אדומים, עץ ברקע. זה לא הסגנון כל כך של דלטון, יין עם עץ מאוד מאוד חזק. אנחנו יותר אוהבים להדגיש את הפרי.
הפרי שלנו. והשירז רזרב הוא גם כן בלנד של חלקות המובחרות של שירז. אם בשירז הסכינן, כאן אנחנו מגיעים לסדרת הסינגל ויניארד. יש לי איזשהו סנטימנט אליו, כי אני זוכר את הפעם הראשונה שישבתי בדלטון עם אלכס, הוא שאל אותי, דיברנו קצת על יין וטעמנו דברים, שאל אותי מה אני רוצה לטעום, אז אמרתי את זה. ואז הבנתי שזה כנראה מהשירזים היותר מעניינים שטעמתי במדינותינו. קרם אלקוש, 2012. נעמה סורקין, שהייתה עיננית לפניי, עבדה עם הקרם הזה ומטעה אותו ופיתחה את החלקה הזאת של השירז, כי זיהתה שהיה פה איזשהו פוטנציאל מאוד מיוחד שהזכירה את העינות של צפון עמק הרון. באמת הוא יין מאוד מאוד מיוחד, גם המבנה שלו ככה נותן איזושהי אינדיקציה שהוא יכול להתיישן הרבה שנים. שירז 14.5% אלכוהול, מיושן בחוויות אצלון צרפתיות. כשנכנסתי ליקב, זה היה, הגעתי בשנה ה-20 בעצם, החלפת תפקידים. נעמה הייתה פה 12 שנה, ובפניי אתגר להוציא יין שמשקף את ה-20 שנה ליקב. זה בעצם, אפשר להגיד שזה איזשהו עבודה משותפת שלי ושל נעמה, ככה, כי זה נוצר בדיוק בזמן שהחלפנו תפקידים. היא עשתה את היין, אני עשיתי את הבלנדים. כאן זה מורכב מקרמים שנתנו וטפחנו בעשור האחרון, מורכב ממספר זנים אדומים, וכדי ליצור יין ברמת רזרב, יין מאוד גבוה, מאוד מרשים, שמשקף את אזור הגליל העליון, מרום גליל. לחיים, תודה שהצטרפתם, ותבואו לבקר בדלטון, ותמשיכו לשתות יין ישראלי מעניין. תחכו לעוד הפתעות גם בעתיד. תודה רבה.